אנחנו היום נקראים משפחת חגואל. משפחה של אמא שלי ביוון הייתה משפחת פרנסס. אני אליזה, מבית פרנסס. אבא משה פרנסס, מויס פרנסס. אמא רגינה פרנסס. אמא שלי נולדה בסלוניקי ביוון ב-1928. המשפחה שלהם הייתה זוג הורים ועוד שלושה אחים. במהלך השנים אחותה שרה חלתה, לקחו אותה לבתי חולים בחוץ לארץ, לא הצליחו והיא נפטרה. אחי השני, האמצעי, שנקרא אלי, הוא גם חלה ביוון, והוא נפטר בבית חולים. וכך גם האבא, שהוא נפטר ממחלה. ונשארו למעשה אמא שלי ואימא. הלכתי לבית הכנסת, שם בבית הכנסת אמרו, הגרמנים פה ואוספים וזה. אמרתי, אוי ואבוי, בואי. הלכתי מהר לחפש את אימא. ובהתחלה לקחו את רגינה, איפה שריכזו את כל היהודים, לקחו אותה מהבית, אימא שלי נשארה לבד בבית. הוא היה עולה הגרמני, אני לפני שיכנס בדלת, לא אמרתי, איטליאנו. לא איטליאנו, ספניש. ספניש, כן. ספניש, אחורה, תכף ירד. מכיוון שקסטרו היה ביחסים עם היטלר, אז כל הנתינים הספרדיים לא התנכלו להם כמו שהתנכלו לכולם. יחד עם זאת, שלקחו את אמא שלה לריכוז של היהודים, אמא שלה שמה התחננה שנשארה לבד בבית, זו הייתה אמא שלי, אמא שלה הייתה לבד בבית, ואז התחילה מסכת הנדודים. את אמא שלי לקחו ברכבות, הם נסעו לברגן בלזן. בברגן בלזן שם הם היו במחנה עבודה. גם אני נסעתי. כן, גם את. את ואימא שלך. כן. הייתם בברגן בלזן. ושם כמובן זה היה מחנה עבודה, שמדי פעם כידוע לקחו משם אנשים לאושוויץ, והרבה יהודים שהיו בברגן בלזן למעשה נכחדו באושוויץ שם. סבתא שלי ואימא שלי, שהיה להם דרכונים ספרדיים, וכפי שאמרתי, בגלל היחסים עם קסטרו, אז האנשים האלה עיכבו אותם, השאירו אותם בברגן בלזן. כמובן שסבתא שלי ניצלו אותה והיא עבדה שם בעבודות תפירה. את אימא שלי, שהייתה צעירה, אז לא כל כך השתמשו, היא הייתה נשארת לבד במחנה, מסתובבת, אני לא יודעת. האימא היו מאוד מרוצים. איך שהייתה אפשרות כבר לנסוע על הקיין או נתינים זרים. ומאוחר יותר, כאשר היה הסדר שהיהודים שהיו נתינים ספרדיים משוחררים מברגן בלזן, העבירו אותם ל... זה היה בהתחלה סאוטה במרוקו, משהו כזה. יותר מאוחר העבירו אותם לברצלונה. מברצלונה עברתם למצרים. הייתם בפורט סעיד. כן. מפורט סעיד עברתם לעזה. אמא שלי הגיעה לארץ בשנת 1945. וכשהם עברו לישראל, הם עברו לעלייה כמעט פינת סלמה. הם היו שם תקופה ארוכה, עד שסידרו לסבתא שלי ולאמא שלי, סידרו להם דירה של הסוכנות, במקום שהיום נחשב להכי יקר בתל אביב, זה ברחוב הירקון. בשנת 1949 היא התחתנה עם אבא שלי שקראו לו יעקב, ובשנת 1950 אני נולדתי, אני נראה צעיר, אבל אני כבר חטייר, ואחר כך נולדו לי שתי אחיות, אחת כעבור שנה וחצי, שנתיים, ואחת כעבור חמש שנים, מיום שאני נולדתי. בתחילה חיינו ב... שכונת שפירא. חיינו בשכונת שפירא בתל אביב, בבית של סבי וסבתי מצד אבא שלי. גרנו בחדר אחד, היינו שם, זאת אומרת, אז בתקופה הזאת היינו הוריי, אני ואחותי, זאת אומרת, היינו ארבעה אנשים בחדר, עד שבשנת 1955 קנו דירה בשיכון בחולון,
ועברנו לחולון, אני זוכר את החניכה של השיכון שגולדה מאיר באה לגזור את הסרט. לאמא שלי היום יש 7 נכדים וכבר 8 נינים בערך. זהו, ו... זה הניצחון הכי גדול. נכון.